בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים ותחזית גלים, יום חמישי, השישי ביוני, השעה עכשיו 8:45 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, עוד יום של פלטה, אין לנו גלים, התחלנו את הבוקר עם שמיים מעוננים, מערפל, ועכשיו מזג האוויר מתבהר, השמש יוצאת. טמפרטורת המים 27 מעלות, לגבי מדוזות, אז אני יכול לומר לכם שבימים האחרונים ראיתי כמות קצת גוברת של מדוזות, גם גדולות ועם הרבה זרועות צורבות. עדיין לא דיווחו על איזשהו נחיל ענק שמגיע, אבל בהחלט יש עלייה בכמות ובצריבות. מחר, יום שישי, בשעות הצהריים והערב, גלים קטנטנים של 15 סנטימטרים. תנאים די דומים גם ביום שבת. ביום ראשון הים במגמת עלייה קלה, בשעות הערב יהיה לנו איזה 30. ויום שני נראה כרגע עם הגלים המשמעותיים ביותר, שגם הם לא משהו, גלים באזור ה-30-30 פלוס, בזמן של 7 שניות. אז זה מה שצפוי לנו בימים הקרובים, אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.